קוראים לי עומרי פז, אני מייסד של עמותת ויגן פרנדלי. ובאתי לדבר איתכם היום על איך אתם, כל אחד ואחד מכם, יכול להיות יותר אפקטיבי. אני טבעוני כמעט 4 שנים, פעיל קצת יותר מ4 שנים. במהלך הזמן הזה יצא לי באמת לעשות כמעט כל דבר, אם זה הפגנות, חלוקת פליירים, טבעון של מסעדות, סימום מוצרים, הפצה ברשת. ובכל הדברים שאני עושה, אני כמעט תמיד שואל את עצמי, האם מה שאני עושה עכשיו, האם אני יעיל? האם אני אפקטיבי? האם אני באמת מצליח להציל הכי הרבה בעלי חיים שאני יכול? ואני בטוח שהשאלה הזאת היא שאלה שעוברת אצל הרבה אנשים בראש. אני מקווה לפחות. עכשיו, כבר חשוב לי לציין מההתחלה. ש-I am O-H, in my honest opinion. כל הדברים שאני אומר, בגלל שזה דברים שקצת רגישים, זה דעתי האישית והניסיון שצברתי, אני בטוח שיש פה אנשים שאולי יחשבו קצת אחרת. זה לא אמת מדעית כל מה שאני אומר, אבל זה כן דברים שנשמח לחלוק איתכם. אוקיי, נתחיל בשאלה הפשוטה. למה חשוב להיות פעיל? יש איזושהי סברה שכל בן אדם במהלך החיים שלו, בזה שהוא לא אוכל בעלי חיים, מציל משהו כמו 4,000 בעלי חיים. עכשיו, זה לא יודע שאני זה 4,000, 3,999, או מה שזה לא יהיה. יש איזשהו מספר מסוים שהוא מציל רק בזה שהוא לא אוכל בעלי חיים. מה שזה אומר, שאם אנחנו מצילים X בעלי חיים בזה שאנחנו לא אוכלים אותם, ברגע שאנחנו פעילים וגורמים להרבה אנשים אחרים לא לאכול בעלי חיים, אנחנו מצילים הרבה יותר. מה שבעצם זה אומר זה שמה שאנחנו בעצם מכניסים לפה שלנו הוא הרבה פחות חשוב ממה שיוצא ממנו. למה חשוב להיות אפקטיבי? אז אני בטוח שהרבה מכם יצא לכם איתה איזושהי סיטואציה שהרמתם, הייתם באיזו הפגנה, או התווכחתם המון המון זמן עם מישהו בפייסבוק, הוויכוחים האלה שלא נגמרים, ובאמת שאלתם את עצמכם אותם שאלות שאני שאלתי, מה קורה פה עכשיו? במיוחד שאתם אחר כך גוללים בפייסבוק ורואים את כל הסרטונים, כל סרטוני הזוועה, וזה בוער בדמכם לעשות משהו, ואתם שואלים אתכם, מה בעצם אני עושה? האם ביחס למשאבים שלי, לזמן שלי, ליכולות, לכספים שלי, האם אני באמת מציל הכי הרבה בעלי חיים שאני יכול? ובאמת העניין הזה של מה שקורה למשקים, השואה של בעלי החיים, מי כמוכם יודע שכל שנה נהרגים 330 מיליון בעלי חיים רק בישראל, 150 מיליארד בעולם, אין פה ספקות, אנחנו נמצאים פה במלחמה. הבעיה במלחמה הזאת זה שהיא לא הוגנת. יש פה שני צדדים שמאוד מאוד לא שווים. קורא לזה דוד וגוליאת. אני אתן לכם קצת נתונים בשביל שתבינו עד כמה המלחמה הזאת היא לא הוגנת ועד כמה הצדדים לא שווים. אז לדוגמה, אם תיקחו את כל העובדות שמתעסקות בטבעונות, את כולם, את העובדים שלהם שנמצאים בשכר, שמקדישים את כל החיים שלהם לקדם טבעונות, אתם תגיעו לכמה עשרות. תיקחו את תנובה, שאומנם זו חברה ענקית, אולי החברה הכי גדולה במשק, ועדיין זו חברה אחת, יש עוד הרבה חברות אחרות. מספר העובדים שלהם ב-2015, 6,630. תסתכל על משאבים. כל התקציב השנתי של כל התנועות וכל הארגונים פחות או יותר תפסו אותי על השקל, בין 2-3 מיליון שקלים בשנה. אוקיי? נסתכל על ההכנסות של תנובה ב-2015, 6.8 מיליארד שקלים. מסתכלים על כוח אדם, כל הכבוד והערכה שיש לי להמון מהפעילים שנמצאים פה, אנחנו לא יכולים להשתוות למעצבים הכי טובים ולעורכי וידאו הכי טובים, ולקופי רייטרים ולמנכ"לים, האנשים שהם הכי תותחים והכי חזקים והכי מנוסים במשק. יש פה מצב שהוא פשוט לא שווה. אז אם אנחנו רוצים להגיע למצב שדוד מנצח את גוליאת איכשהו, אנחנו חייבים שדוד יהיה הכי ממוקצע, המקלע שלו שיהיה הכי טוב, האבן הכי חזקה, וגם זה כנראה לא יספיק. מה שאני אשמח לעשות פה היום זה בעצם לדבר על כמה דברים, כמה דרכים שכל אחד מכם יכול, לא יותר אפקטיבי. ומה שמיוחד בדברים האלה זה שאף אחד פה לא צריך עכשיו לעזוב את כל מה שהוא עושה, להקדיש את החיים שלו לטבעונות, להיות מיליונר, ללמוד איזשהו תואר מיוחד, דברים שאנחנו גם ככה עושים ביום יום, פשוט עם איזשהו פיינטונינג, ולהיות יותר אפקטיביים. דבר ראשון, דוגמה אישית. יש הרבה מחקרים שמראים שככל שאנחנו נהיה יותר דומים לאנשים שאנחנו מדברים איתם, שאנחנו רוצים להשפיע עליהם, אם זה בגיל, בגזע, במין, אפילו בצורת לבוש, אז הסיכוי שאנחנו בעצם נוכל להשפיע עליהם יותר גדול, אוקיי? זאת אומרת שהמסר שאנחנו רוצים להעביר יחדור אליהם. כשאני חייב לספר לכם סיפור אישי, יכול מאוד להיות שיש פה אנשים
יחסו עליי קצת, לא אוהבו אותי אחרי הסיפור הזה, אבל זה חשוב לי להעביר את הנקודה. אז אני לא נולדתי טבעוני, לפני כמה שנים לא הייתי טבעוני, והלכתי עם אחותי, שאני מאוד אוהב אותה, הרבה פז, שהיא גם טבעונית אקטיביסטית, גו משפחת פז. הלכנו בסדרות רוטשילד, וראינו חבר'ה עם בגדים שחורים, פירסינגים, קעקועים, והם הרימו שלטים וצעקו סיסמאות, ולפני שבכלל קראנו מה שהם כתבו והקשבנו למסר המאוד מאוד חשוב, ישר תייגנו אותם ושפטנו אותם וחשבנו, החבר'ה הזויים האלה, אנחנו לא יודעים מה הם רוצים. והלוואי שלא היינו חיים בעולם ששופטים אנשים לפי המראה החיצוני שלהם, הלוואי, אבל זה לא המצב, לא הסיטואציה. וכמו שאנחנו כנראה שפטנו ולא ממש הקשבנו למסר החשוב, יש סיכוי מאוד טוב שגם אנשים אחרים לא עשו את זה. אז זה איזושהי נקודה למחשבה. עוד קונספציה שיש הרבה פעמים, שקורה שאתה יותר קיצוני או מוחצן לגבי הטבעונות, אז אתה כביכול פעיל יותר אפקטיבי או פעיל יותר הארדקור, אני קורא לזה בעלאס. אבל יש לנו הרבה דוגמאות לפעילים מדהימים, שנראים כמו כל אחד. יש איזה מישהו כזה שאולי שמעתם עליו, הוא היה בארץ לפני כמה זמן. גרי רובסקי, אם אתם מסתכלים עליו, אתם רואים באדם קרחת, משקפיים, חולצה טריקו לבנה, יש פה מישהו שהיה מדמיין שהבן אדם הזה מוגדר כטרוריסט בתשע מדינות בעולם, ואחד הטבעונים הכי קיצוניים שיש? אני לא חושב. ודרך אגב, זה לא מקרי שהוא מתלבש ככה ונראה ככה, הוא עושה את זה כי הוא יודע שככל שהוא יותר דומה ויותר קרוב לאנשים שהוא מדבר איתם בהרצאות, הם יהיו יותר פתוחים ויהיו יותר מוכנים לשמוע את המסר. הוא אפילו הולך ובאופן אקטיבי מתאמן בחדר כושר בשביל שהוא יראה כמה שיותר גדול וחזק ובריא. אני זוכר שהפעם הראשונה שהוא הגיע לארץ, איך שהוא נחת מהמטוס, הוא אומר לי, עמרי, I want to go to the gym. אני אמרתי לו, אבל הרגע נחת בארץ. הוא היה מדבר באנגלית, מה התאמן לו בעברית, זה היה יחסים בינינו. זה הדבר הראשון שאתה רוצה לעשות, ללכת לחדר כושר? אתה כל כך אוהב את החדר כושר? הוא אומר לי, hell no! אז אמרתי לו, אז למה אתה עושה את זה? ואז הוא אמר לי, לא אשכח את זה, הוא אמר לי, meat, cheese, milk and eggs. סתם, הוא לא אמר את זה, הוא אמר שהמראה הפיזי שלו, כשהוא יושב בהרצאות, מאוד מאוד עוזר לו לפתוח את הקהל, וזה כבר עושה חצי מהעבודה. ברגע שהם רואים שהוא לא איזה טבעוני רזה וחלש וכחוש, הם מקשיבים. אוקיי? עכשיו, גם לי קרה הרבה פעמים, מהחיים האישיים שלי, למשל, אני לא אשכח שבפעם הראשונה שהלכתי לפגישה עם דומינוס פיצה, הפגישה הראשונה, כל המנהלים יושבים שם, אני נכנס פנימה. מסתכלים עליי, אומרים לי, אתה מהטבעונים? אני אומר, כן. אתה טבעוני? אני אומר, כן. אז אומרים לי, אבל אתה נראה נורמלי. אם הייתם יודעים מה אני עושה בזמן הפנוי שלי, עכשיו, אני לא אומר שאף אחד פה, שאתם לא צריכים למחורת להסיר קעקועים או להתלבש כמו עורכי דין או רופאים, ממש ממש לא, אני לא אומר את זה. אני רק אומר שתיקחו בחשבון את העובדה הזאת, במיוחד במצבים למשל כמו דוכני הסברה, או כל מצב שבו אתם באינטראקציה עם אנשים. על אחת כמה וכמה שנמצאים בתקשורת. יש את הדברים האלה המון המון השפעה. זה תמונה טובה של גר. דרך נוספת שאפשר להשפיע זה הסברה. הרבה אנשים שחושבים שלעשות הסברה, בשביל לעשות הסברה, מה שאנחנו צריכים לעשות זה... עשרה שקופית. מה שאנחנו צריכים לעשות זה לעמוד מאחורי דוכן הסברה, וכשאנחנו עומדים מאחורי דוכן הסברה, אז עושים הסברה. אבל האמת היא שהסברה עושים כל הזמן ובכל מקום, כל דבר יכול להיות הסברה. אפילו אתה הולך בארוחת צהריים עם חברים שלך לאכול, אתה יכול לדבר על זה. מישהו שואל אותך שאלה בסופרמרקט לגבי אחד מהמוצרים, זו הזדמנות להסברה. לפעמים אפילו לא צריך לדבר על זה, רק ממעשים שאתה עושה, למשל, אתה הופך עוגת גבינה מדהימה ומביא את זה לארוחה, וכולם מדברים על כמה שהיא מדהימה, זו הסברה מעולה. או מישהו בחדר כושר שעושה איזה 1,000 מטח, ורשום לו על הגב בגדול, proud to be vegan, הוא לובש תאי צוורות לא באמת קשור. אבל גם זה יכול להיות הסברה מעולה. אז באמת נמצא בכל מקום. צריך לשים לב שאנחנו לא כופים את ההסברה, אוקיי? אם אני עכשיו הולך ברחוב, ומישהו שואל אותי, סליחה, אתה יודע איך מגיעים לרחוב בן יהודה? ואני אומר לו, אני לא יודע איך מגיעים לרחוב בן יהודה, אבל מה שאני כן יודע, זה שבתעשיית הביצים רוצחים, מפרוחים, ופונסים פרות. אז כנראה שזו לא הפלטפורמה הנכונה, או זו לא הזדמנות הנכונה לעשות הסברה. אוקיי, יש כמה עקרונות גם כן, שהם חוזרים על עצמם, שמאוד מאוד חשוב שנדע. אחד הדברים שאני מאוד מאוד מאמין בו ברמה האישית, זה ידע זה כוח, אוקיי?
כמה שבעצם נזין את עצמנו ביותר מידע, ואגב, זה לא חייב להיות מידע רק לגבי כמה אפרוחים בורסים, הרבה פעמים דווקא המידע שיותר עוזר זה מידע מאיפה משיגים חלבון, או טבעונות זה יקר או לא יקר. הרבה אנשים מפחדים או לא נעים להם לדבר באופן ישיר על מה שקורה בתעשיות, כי זה גורם להם להרגיש כאילו הם עושים משהו לא בסדר, אבל אם הם מדברים איתך על מאיפה משיגים חלבון ודברים כאלה, הרבה יותר נוח להם והרבה יותר מרוכחים. אפשר בעצם יותר קל לפתח שיחה. מה שכן צריך לשים לב לגבי ידע זה כוח, שלפעמים ישאלו אתכם שאלה, שהיא שאלה, אם שאלים אתכם, לא יודע מה, כמה גרם חלבון יש בסויה, זה לא נורא שאתם לא יודעים. אבל לפעמים ישאלו אתכם שאלה, שאם אתם לא יודעים לענות עליה, היא מערערת את כל בסיס הטבעונות. למשל, אם שואלים אתכם, אם אתה הטבעוני בגלל שאתה לא רוצה לאכול בעלי חיים, אבל כשאתה אוכל סויה, צריך להרוג הרבה בעלי חיים בשביל לייצר את הסויה הזו, ואתה לא יודע לענות, גם אם הבן אדם הוא סוג של דושבק כזה, והוא סתם מנסה להתקיל אותך, יכול להיות שיהיו אנשים לידו שממש לא ככה, באמת מקשיבים. אם אתה לא יודע לענות על זה, לדעתי זה יכול להיות בעיה מאוד מאוד גדולה. מה שכן אפשר לזכור זה שאנחנו לא תמיד... כן, זה הפרצוף של לא יודעת השאלה, לא יודעת התשובה. צריך לזכור שכל דבר זה בעצם הזדמנות. יכול להיות שאתם לא תדעו את התשובה, אבל זו הזדמנות לקחת את הפייסבוק שלו ולהגיד, אתה יודע מה, אני אשמח לחזור אליך עם זה, אני בטוח שיש המון המון דברים שאפשר להגיד בנושא, ולהמשיך להיות איתו בקשר. עיקרון שני שעתי הוא מאוד מאוד חשוב, כשאתה עומד מול בן אדם, אתה חייב להסתכל ולחשוב מהנקודת המבט שלו. אוקיי? אנחנו כבר טבעונים, חלק מאיתנו הרבה מאוד זמן, אנחנו לא מבינים איך זה יכול להיות. איך זה יכול להיות שהוא ראה את גרי רובסקי, או קירות שקופים, או אירת'לינגס, הוא לא טבעוני, זה ממש מכעיס אותם, אנחנו לא מבינים איך זה יכול להיות. אתם צריכים לזכור שלעבור לטבעונות זה לשנות הרגל. וכמו כל הרגל שאתם רוצים לשנות, זה אחד הדברים הכי קשים שיכולים להיות. התמונה הזאת מתארת הרבה פעמים את המצב שבו הבן אדם השני שנמצא מולנו, שהוא מרגיש. כמה מקרים אתם מכירים של אנשים שהרופא אמר להם שהם ימותו, שבמצב בריאותי מאוד מאוד גרוע אם הם לא יתחילו לעשות התעמלות. והם לא עשו התעמלות. כי פשוט לשנות את הרגל שהם רגילים אליו, זה אחד הדברים היותר קשים. מה שאני כן יכול להגיד לכם ולעודד אתכם, ככה אני מסתכל על זה, אני קורא לזה תיאוריית המאה נקודות. בשביל שבן אדם יעבור לטבעונות, יש איזשהו תהליך שהוא עובר, ובתהליך הזה הוא צובר 100 נקודות. עכשיו, כל דבר שהוא נחשף אליו או שקורה לו, נותן לו איזשהו ניקוד מסוים. יש בן אדם שיצא בהרצאה של גרי וזה ייתן לו 30 נקודות, יש מישהו שייתן לו נקודה אחת, יש מישהו שייתן לו 120. אז גם אם הצלחתי להביא את הבן אדם הזה לטבעונות או לשנות על הרגלי צריכה שלו, יכול מאוד להיות שהוספתי לו עוד איזה 5-10 נקודות בדרך שלו במעבר לטבעונות, ויום אחרי זה, או שבוע אחרי זה, או שנה אחרי זה, הוא יתקל במישהו אחר, או במשהו אחר, או אפילו במתכון, וזה יוסיף את עוד נקודות שבעצם יעביר אותו מעבר למאה, והוא יעבור את טבעונות. אז ככה אני אוהב להסתכל על זה בשביל להרגיש קצת יותר טוב, הוא פחות מתוסכל מזה שאני לא מצליח לתוון כל בן אדם שאני פוגש באוטובוס. עקרון שלישי, שפת גוף. יש לי וידוי מאוד אפל. אני גם הייתי מאלה שעבדו בעגלות בקריסמס. מכרתי צעצועים שלא עובדים לילדים קטנים בקריסמס. ובשביל להוציא מהם כמה שיותר כסף ולעבוד עליהם, הייתי מסתכל כל הזמן על כל מיני דברים שיתנו לי יתרון. ואחד הדברים ששמתי לב זה השפת גוף שלהם. כל עוד הם לא, אגב, אני לא פסיכולוג או משהו, זה היה מאוד מאוד בולט. כל עוד הם בעצם לא היו מולי, הם לא הסתכלו עליי, הכתפיים שהם לא הגבילו אליי, הם לא היו בשיחה. לא היה שום טעם לדבר איתם, לא היה שום טעם להמשיך את הספיץ', לא היה שום טעם לשום דבר. אז הייתי משקיע המון המון זמן רק לגרום להם להסתובב לכיוון שלי ולהיכנס לשיחה. זה סתם איזושהי דוגמה קטנה לגבי חשיבות של שפת גוף. מעולם לא מכרתי מטוס אחד שלא עובד לילדים קטנים בקריסמס, כשבן אדם לא עמד מולי. עיקרון רביעי, להבין מול מי אני עומד. זה, קצת דיברנו על זה, אני חושב שהנקודה של זה ש... יש שתי גישות, אוקיי? גישה אחת אומרת, אני מתחיל את המונולוג שלי ואני אומר את כל הדברים שדעתי על טבעונות, ויש גישה שנייה שאומרת, אוקיי, רגע, מי הבן אדם שעומד מולי? ומה אני יכול להגיד לו? בשביל שיגרום לו בצורה הכי אפקטיבית לשנות את הרגלי הצריכה שלו. אלה שתי גישות שונות לחלוטין. הרבה פעמים אנחנו כל כך תקועים, כל כך ננעלים על הדברים שאנחנו רוצים להגיד, שאנחנו חושבים שאם רק הוא ישמע אותם, אז הוא ישתכנע, שאנחנו בעצם שוכחים שמישהו עומד מולנו. בדרך, אני עושה כבר שנה וחצי דוכנים כל שבוע ביום שישי. בדקה הראשונה אני לא אקטיביסט, אני לא טבעוני, אני בלש. אני דקה שלמה מנסה לגלות מי הבן אדם שמולי, אם הוא צמחוני, הוא טבעוני, או אוכל בשר מושבע, כי ההבדל בסטטוס שלו ישנה בצורה משמעותית את האופן שבו אני אגש אליו.
עקרון חמישי, לא להתעצבן ולא להיות מתוסכלים. אני רואה את זה הרבה פעמים, אני גם מודה שגם לי יצא להתעצבן ולהיות מאוד מתוסכל. אני לא הולכים במילים, אבל הנקודה היא מאוד פשוטה. ברגע שאתם מתעצבנים, אפילו לא צועקים, אבל מתעצבנים, זהו, אין שום יכולת להסביר, אין שום יכולת להידברות, כמעט, זה מאוד מאוד נדיר, כביכול הפסדתם, אוקיי? Okay? יש משפט, דווקא מעולם העסקי, של מוכרי מכוניות משומשים, ניצחת בוויכוח, הפסדת לקוח. אתה יכול לנצח בוויכוח שלך, ובסופו של דבר זה שהפסיד את הוויכוח, הוא לא יחזור אליך. ואני חושב שזה קורה הרבה פעמים כשאנחנו מדברים עם אנשים, שאתה אומר טיעון שלך, והוא אומר טיעון שלו, ואתה אומר... עכשיו, כל מה שאתה אומר הטיעון שלך, הוא בעצמו מנסה לחשוב על טיעון יותר טוב ויותר חזק ויותר, הטיעון שינצח אותך. אז מה בעצם קורה? הוא מנסה לחשוב כמה שיותר על למה לא להיות טבעוני. והפינג פונג הזה רק גורם לו להסתגר בעמדה שלו יותר. אוקיי, יש כמה קווים מנחים שאני חושב שעזרו לנו בכל סיטואציה שאני מצאתי שהם מאוד אפקטיביים. האמת שזה משפט שמאוד אהבתי, צטל גלבוע, שראיתי אותה מדבר עם, איך קוראו לו? בבח הגדול. לא זה. בגדול, הרבה פעמים אנשים חושבים שאנחנו מנסים לכפות עליהם את מה שאנחנו חושבים. ואנחנו צריכים להראות להם שכל מה שאנחנו מבקשים מהם זה לפעול לפי המוסר שלהם. כי אם אתה חושב שזה לא מוסרי לגרוס אפרוחים סחרים רק בגלל שאין להם שום תועלת כלכלית, אז אל תעשה את זה. עזוב מה אני חושב, עזוב מה הוא חושב, עזוב מה גרי אוסקי חושב. תעשה מה שאתה חושב. זה בדרך כלל טיעון שהרבה פעמים מאוד מאוד יעיל. עוד דבר שהרבה פעמים אני אוהב לעשות, זה לא משנה מה אנחנו מדברים, אני מנסה על הדרך, כי אני לא יודע מה יצא מהשיחה, יכול להיות שאני לא אראה את הבן אדם הזה יותר לעולם. אני כן מנסה שיהיה לפחות משהו אחד, לפחות משהו אחד, שישאר איתו בשיחה, שאולי הוא לא ידע עליו. אוקיי? אז לפעמים סתם דוגמה, הוא אומר לי, אני הייתי שמח או טבעוני או מה שזה לא יהיה, אבל זה מאוד מאוד קשה, מאוד קשה. ואז אני אומר לו, אני מבין שזה קשה, גם אני חשבתי שזה מאוד מאוד קשה, אבל כשראיתי איך גורסים 15,000 אפרוחים כל יום במטחנות, בשביל שאני אוכל חביתה או מה שזה לא יהיה, זה גרם לי להבין שאין ברירה. אז השחלתי על הדרך איזשהו משהו שמאוד מאוד משמעותי. הרבה פעמים, זה אתם בטוח מכירים, הדיון לגמרי יוצא משליטה, אנחנו מתחילים לדבר על... על, על, על ברזל ועל, ועל פי 12 ועל איים בודדים וכל מיני דברים הזויים שאנחנו אפילו לא יודעים איך הגענו לזה. ברגע שאני מרגיש שאני מאבד שליטה, אני עוצר את הכל ואני מנסה למקד את הדיון לאותו הדבר שאני יודע שאין בינינו מחלוקת. עזוב עכשיו את אלוהים, עזוב עכשיו את כל הדברים. בואו נדבר על, אני חוזר לדבר הזה כזה פשוט לדעתי מקרה קלאסי שאין, אני מעולם לא שמעתי מישהו עם טיעון נגדי לגריסת אפרוחים סחרים בשביל להיעל את הפס ייצור. מעולם לא שמעתי טיעון נגדי מאף אחד. כן, אז אני תמיד חוזר לזה, בוא נדבר על זה. ספציפית על גרסת הפוכים. אתה חושב שזה בסדר, זה עולה בקנה אחד עם המוסר שלך. תמיד הם אומרים לא. אז אוקיי, בוא נתחיל עם זה. אם אתה חושב שזה לא מוסרי, אם זה לא בסדר, בוא נתחיל עם זה. עזוב את הבשר ואת החלב ואת הדרש. בוא נתחיל עם הביצים. ואני חושב שמאוד מאוד מאוד חשוב, to pick your battles, לא להתעקש ולא להתעצבן ולא להשתולל. ולא לאבד את זה מאדם, יש עוד חוקה, יש 8 מיליון בני אדם בישראל, רובם לא טבעונים, אני בטוח שהרבה מהם ישמחו לדבר איתכם. הדרך השלישית שהייתי שיכולה להיות מאוד אפקטיבית, אני קורא לזה חבר מביא חבר, כי פשוט לא הצלחתי למצוא איזה כותרת יותר טובה, אבל בעצם התיאוריה אומרת שאם כל אחד מאיתנו ישנה את הרגילי הצריכה של רק בן אדם אחד, בשנה שלמה, אוקיי? מספר הטבעונים יכפיל את עצמו כל שנה, אז אם המהפכה התחילה ב-2012, שהיינו 60,000 טבעונים, אז ב-2016 אנחנו אמורים להגיע לכמעט 1 מיליון טבעונים. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה, תרגישו חופשי להשתתף, אל תתביישו. מי פה בקהל, בשנה האחרונה, הצליח להשפיע על לפחות בן אדם אחד במהלך החיים שלו? אוקיי, אז כמעט כולם עשו את זה, אוקיי? יש פה מישהו שחושב שלהשפיע על רק בן אדם אחד בשנה שלמה, זו דרישה גדולה מדי, זה משהו שהוא כל כך קשה שאף אחד לא יכול לעשות את זה, אני משער שלא. אז רובכם עשיתם את זה, כמעט רובכם מסכימים שזה משהו שאין סיבה שזה לא יקרה, אבל בפועל, אם נסתכל על המספרים, אנחנו יודעים שהתחלנו את 2012 ב-60,000 טבעונים, אנחנו יודעים שהיום יש בערך משהו כמו 300,000 טבעונים. עכשיו נדבר על כמה מהפרויקטים המדהימים שהיו באותם שנים, הרצאה של גרי אירופסקי, הזכייה של טל גיבוע באח הגדול, הרצאה של קירות שקופים, קמפיין של רותם סלע, תחקירים שהיו זוגלו בן טבח, אדום אדום, ואפילו סתם דפים בפייסבוק שיש להם סרטונים מאוד מאוד ויראליים.
ברור לנו שבין כל הדברים האלה, לפחות 100 או 150 או אפילו 200 אלף אנשים שינו את הרגילי הצריכה שלהם רק מהדברים האלה. אז אם נעשה מתמטיקה מאוד מאוד קלה, 60 ועוד נגיד 200 או 150, אנחנו כמעט מגיעים ל-300 אלף. מה שאומר לנו שרוב האנשים, או כמעט כל האנשים, לא עושים את זה. עכשיו, זה נכון שאני מציג את הדברים בצורה מאוד מאוד דיכוטומית, וזה נכון שזה לא או שאתה עובר לטבעונות מההרצאה, או שאתה עובר לטבעונות מזה שחבר שלך מעביר אותך לטבעונות, אבל גם נגיד לצורך העניין שאף אחד מהדברים האלה מעולם לא קרה. וכל מי שעבר לטבעונות, בארבע שנים האחרונות עבר לטבעונות רק בגלל שחברים, אנשים מסביבו השפיעו עליו. נגיד, אנחנו עדיין רק ב-300 אלף טבעונים. היינו יכולים להיות במיליון טבעונים. והתיאוריה של המסה הקריטית אומרת שברגע שנגיע, אנחנו לא צריכים להגיע ל-100% טבעונים, אנחנו רק צריכים להגיע לבין 10-15% טבעונים, כי ברגע שנגיע למסה הקריטית הזאת, אז כל הדברים כבר התחילו לעבוד מעצמם. יהיו כבר שרים בכנסת שהם טבעונים, ראשי ערים, שופטים בבית משפט העליון שהם טבעונים, כתבים בכירים, וזה התחיל להזין את עצמו. אז אם יש משהו שאני כן יכול לבקש מכם, משהו שלדעתי יכול להיות קריטי, תנסו בשנה הקרובה, לגרום, להשפיע לפחות על בן אדם אחד. תסתכלו מסביבכם, תבחרו בין 2-5 אנשים שאתם חושבים שהם יותר פוטנציאליים, אנשים שהם צמחונים, אנשים שנושא של איכות הסביבה מאוד יקר לליבם, או מאוד אוהבים בעלי חיים, ותנסו ותראו איך אתם יכולים לגרום להם, רק לאחד מהם, בשנה שלמה, לשנות הרגלי הצריכה שלהם. זה יכול להיות על ידי זה שאתם מזמינים אותם לארוחות, למסעדות, יכול להיות זה שאתם שולחים למאמרים, סרטונים, כל מיני דברים. תראו עם האצבע על הדופק. אם נעשה את זה, שנה הבאה כשאנחנו נהיה פה, אנחנו נהיה כבר 600 אלף טבעונים בישראל. נושא כמעט אחרון שרציתי לדבר עליו, זה נושא שהוא הוא קצת כאוב, זה נושא שלא באמת נעים לדבר, לדבר עליו. אני סתם אשאל שאלה, יש פה במקרה מישהו שיש לו הוראת קבע חודשית של נגיד 50 שקל ומעלה לאחת מהעמותות? אוקיי, אז בערך שליש, משהו כזה. עכשיו אני אשאל שאלה נוספת. יש פה מישהו שחושב שמבין כל העמותות וכל הארגונים, לא משנה מי, אפילו עמותה אחת ששווה את זה, שתשקיעו בה ותקדמו אותה, וזה לא משנה מי. עמותה אחת, בין כל העמותות. יש מישהו שחושב? אוקיי. אז אני עכשיו הולך לצאת בהצהרה, שאולי תכעיס לא מעט אנשים, בשביל זה אני פה, בשביל להכעיס אתכם. הטבעונות לעולם, אבל העולם לא תצליח לבצע את המהפכה שלה, בלי שתהיה מהפכה כלכלית טבעונית. כל עוד לא תהיה מהפכה טבעונית כלכלית, אנחנו עדיין נשאר דוד מול גוליאת. עדיין נשאר ארגון שמסוגל לעשות המון דברים, אבל לא מסוגל אפילו לקנות שלטים למצעד זכויות בעלי החיים הכי גדול שהיה אי פעם, כי אין לו תקציב. בניגוד לדוד מגוליאת דרך אגב, ששם זה היה איזושהי מערכה אחת של זבנג וגמרנו, פה יש המון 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 סיבובים לאורך המון המון זמן. אם אנחנו לא נהפוך לתנועה שהיא מקצועית, שיש לנו את המעצבים גרפיים הכי טובים, ועורכי וידאו הכי טובים, ואנשים הכי טובים, שהם לא, יש להם איזשהו חלון של 4 שעות ביום חמישי בערב, שזה מה שהם עושים, שזה המקצוע שלהם. המקצוע שלהם, אנחנו מביאים את האנשים הכי טובים שהמקצוע שלהם זה לקדם זכויות בעלי חיים ולהציל כמה שיותר בעלי חיים בישראל ובעולם בכלל. ואם זה לא יקרה, אנחנו נשאר עם המון המון מחמאות, וכנראה באזור 5-7%, זו דעתי האישית, הם כמובן יכולים לחלוק עליהם. ואני מבין שזה טיפה מבלבל, כן? כי מצד אחד, אומרים, וואו, 5% טבעונים בישראל, ומסעדות שהם כולם ויגן פרנדלי, וסימון מוצרים, והרצאות, ותחקירים, ותראו מה קורה פה, וזה מדהים. ומצד שני, אני נמצא מבפנים, ואני יודע מה קורה, ואני רואה מה קורה עם התנועות, ואני חושב שזה בושה וחרפה. שאנחנו עושים את המצעד הכי גדול שהיה פעם בישראל ואין לנו מספיק כסף לקנות שלטים, או שרונן בר מתקשר אליי ב-11 בלילה ואומר שלרפורמת העודפים משהו כל כך גדול וכל כך חשוב, הוא צריך לבקש תרומה של 1,000 שקל בשביל לקנות חומרים שיקדמו את האירוע הזה. אז אני חושב שזה משהו שאנחנו יכולים להשתפר המון בדבר הזה, ואני חושב ש... קחו לדוגמה את פיתה, אוקיי? מה אתה חושב שפיתה עושים? פיתה רוצים עכשיו לעשות קמפיין גדול, ארצי, נגד מה שזה לא יהיה, נגד הפרוות או מה שזה לא יהיה. מה אתה חושב שהם עושים? אתם חושבים שהם שולחים הודעות אישיות לחברים שלהם בפייסבוק? אתם חושבים שהם פותחים איבנט ומבקשים אנשים לשתף? הם לוקחים תקציב, הם לוקחים מומחים, והם עושים סקרים, והם לוקחים את הסלבים הכי גדולים בעולם, והם עושים שלטי חוצות בכל מקום, ואם צריך הם גם עושים פרסומת בסופרבול בשביל להשיג את מה שהם רוצים. וסתם קחתי דוגמה את פיתה, יכול להיות שיש גם ארגונים אחרים. אבל הנקודה שכל הדברים האלה מגיעים ממשאבים.
וגם אם דרך אגב ניקח את כל הפרויקטים המדהים שדיברנו עליהם לפני זה, אוקיי? הרי אנחנו אוהבים הרבה פעמים להסתכל באיזושהי צורה רומנטית לגבי הפעילות ומה שאנחנו עושים. אבל גם אם נסתכל על הדברים האלה, ההוצאה הכי טובה שתראו אי פעם, 1.5 מיליון צפיות, הייתה מגיעה אולי ל-100,000, אם לא היו מקדמים אותה. קירות שקופים, השפיע כל כך הרבה אנשים. גם כנראה הייתה מגיעה למשהו כמו 100,000, אם לא היו מקדמים אותה. קידום ממומן בכסף, זה מה שגורם לאנשים לצפות בהרצאה, להגיע אליהם ולהיחשף. הקמפיין של רותם סלע, אותו דבר בדיוק, קידמנו אותה. וגם התחקירים לצורך העניין, זה כוח אדם, זה משאבים, וזה להגיע לאנשים הנכונים, וזה לחשוף את הדברים בכל המדיות החברתיות או מה שזה לא יהיה. אני לא יודע אם אתם יכולים לראות את זה. אוקיי, אז אני אקריא לכם. זה סתם סרטון שלקחתי, סרטון אקראי שקידמנו בדף של הוויגן פרנדלי. אני אפילו יכול לראות את זה. אבל אני אקריא לכם ואני אגיד לכם שעל כל אגורה, וזה ממש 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 ממוצע, יש סרטונים שהם הרבה יותר אפקטיביים, על כל אגורה שהשקענו, אוקיי? השגנו קליק, זאת אומרת מישהו קליק על המודעה, ובסכום של 250 שקל, כמעט 70,000 אנשים נחשפו לזה, אוקיי? וזה באמת הודעה ממוצעת, יש הרבה דברים שעושים תוצאות יותר טובות, אבל הנקודה זה שבסכום יחסית לא גדול אפשר לנו להגיע לכמעט כל דבר, לכל אדם ובכל אג'נדה. נושא האחרון שאני רוצה לדבר עליו הוא נושא שלי ברמה האישית קצת לא נעים, אבל אני חושב שאנחנו נמצאים במצב מאוד מאוד לא טוב היום בתנועה הטבעונית, אני חושב שהגיע הזמן שנדבר על זה, וזה באמת התלהמות במה שקורה ברשת. לתנועה הטבעונית יש יתרון מאוד מאוד גדול, כך אנחנו מציגים את זה גם בפני החברות המסחריות, שאנחנו, מכיוון שאנחנו קהילה מאוד מאוד ויראלית, כן, אנחנו יכולים להפיץ דברים מאוד מאוד מהר, אם יש עכשיו איזשהו טעם חדש של גלידה שיוצא, אז זה פשוט מתפשט נורא נורא מהר וכולם שומעים על זה, כל הקהילה הטבעונית שומעת על זה, וזה יתרון מדהים, כן, אפשר להשיג המון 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 דברים ככה. אבל יש את זה גם חיסרון. אחד החסרונות של זה, זה שקורה שהרבה פעמים אנשים, ויש כמה דוגמאות שונים, כן? לצורך העניין, היה נתן להם חוויה לא טובה באחת מהמסעדות, ועכשיו הם מחליטים שהם רוצים להתנקם באותו בעל מסעדה. לא אומרים, אני עכשיו מתנקם באותו בעל מסעדה, אבל זה הנרטיב. ואז במקום שפשוט הם יעלו, או יפרסמו אצלם שהגעתי גם זה פסול, הם עכשיו מנצלים את כל הקבוצות ואת הדפים, והם פשוט מפיצים את זה לכל מקום. שתי דוגמאות קלאסיות, שכשאני ראיתי את זה, אני חשבתי שזה מאוד מאוד חבל, והבנתי עד כמה נזק וכמה זה יכול להיות מסוכן. הדוגמה של Piece of Cake, שזה אחד מבתי העסקים באמת היותר ויגן פרנדלי, שכל הזמן חושבים ומייצרים דברים חדשים, כל הכוח שלישי שלהם בקינג ג'ורג' הוא טבעוני, אוקיי? והם גם רשת בהתפשטות מאוד גדולה, יש להם כבר 5 סניפים ברחבי הארץ. ואם הגענו למצב ש-Piece of Cake, הבעלים של Piece of Cake, מעלה פוסט והוא אומר, עד כאן, אני כבר לא יכול, אני לא יודע מה אתם רוצים ממני, אני רוצה לפעול למען טבעונות, אבל אתם פשוט מאוד מקשים עליי. או הדוגמה של דומינוס פיצה, עם הדוגמה המפורסמת של הפפרוני. עכשיו, מבלי שניכנס לי אם זה היה נכון או לא נכון, מה שברור מהדוגמה של הפפרוני, מקווה שאתם מכירים את זה, זוכרים? מישהו הזמין פיצה עם פפרוני, הוא קיווה שזה פפרוני טבעוני, בפועל הסתבר שזה היה לא טבעוני, והוא פשוט הפיץ את זה בכל הרשת, שהטעו אותו בכוונה, ושזה מה שדומינוס עושה בתור מדיניות, מטעה טבעונים. בסופו של דבר הייתה הקלטה של השיחה הזאת, שגם הגיעה לוויינט, אני לא זוכר מה זה היה, ושומעים במפורש את כל השיחה, ושלא הייתה שום כוונה להטעות, ואפילו אותו בן אדם, אם כבר מישהו, לא משנה, לא ניכנס לזה, אבל הנקודה החשובה זה שאף אחד לא עשה שום דבר במזיד, טעויות קורות, אוקיי? יש פה מישהו שמעולם לא קרתה לו טעות במסעדה שהוא אכל בה, טעויות קורות, ואם טעות קורית, זה לא אומר שעכשיו צריך להקדיש את החיים שלך בשביל להתנקם באותו בן אדם או לנסות להכפיש אותו, וזה, אני אומר לכם, המון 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 חברות, המון מסעדות, פונות אליי, באופן אישי, ומדברות איתי על העניין הזה. מה, להם אין קהלים אחרים? אין להם דתיים, אין להם לא יודע מה, והם פונים אליי לגבי הטבעונים, ואומרים שמאוד מאוד קשה להם. במקרה עם דומינוס פיצה, אני לא יודע אם בכלל מותר לי להגיד את זה, אל תספרו להם, במקרה עם דומינוס פיצה, המנכ"ל מתקשר אליי, כן, מתקשר אליי בבוקר ואומר, תקשיב, כל ההזמנות שלכם זה 1% מכל מה שאנחנו מפיצים. כמות הבלגן וכמות הזמן שאנחנו צריכים להתעסק עם זה, זה לא סביר. אם הדבר הזה יימשך, אנחנו מצטערים, עם כל הרצון והאהבה שלנו לתמוך ולקדם את התפריט הטבעוני, אנחנו לא נוכל להמשיך. וזה אחרי התקרית של הפפרוני. אז שתבינו כמה פוטנציאל נזק יכול לקרות מבן אדם אחד שמשתמש במדיה החברתית בשביל להפיץ את הנקם שלו או מה שזה לא יהיה. עוד דבר שקורה הרבה פעמים, אני פשוט לא מבין איך זה קורה, מכל דבר, פשוט מכל דבר,
התחיל להיות איזשהו ריב, תגובות שהולכות בתור פינג פונג. אנחנו מעלים בוויגן פרני פוסט של דוב אכפת לי, אני לא יודע מה, של חזיר ורוד בשמיכה. וכותבים במלר חזיר ורוד בשמיכה. ואני מסתכל אחרי שער, ופתאום אני רואה שאנשים מכלום, החזיר הזה ורוד, כן, אבל הוא ורוד, וככה, כן, הוא באמת ורוד גם, ואיך שזה מתדרדר. זה שאתם צוחקים ומוחאים כפיים, זה אומר שכולכם נתקלתם הדברים האלה, אוקיי? ואני חושב שזה מאוד מאוד בעייתי, אני חושב שהמון אנשים נרתעים ונזרקים החוצה מהפייסבוק כי פשוט נמאסתם, נמאס להם לקרוא את הדברים האלה, נמאס להם ההתלהמות, נמאס להם המריבות, נמאס להם כל הדברים האלה, זה הופך להיות ממש בלתי נסבל. ואני אסיים עם משהו אחרון, זו הודעה שאני קיבלתי לפני, זה היה ביוני, יוני 2015, היה אירוע שעשינו, מסיבת בריכה, ולקראת המסיבת בריכה אנחנו פרסמנו באחד מהאירועים שבכלל נגמרו שבועיים לפני, שיש לה מסיבת בריכה, לא משנה מה היה התוכן. בעקבות הפרסום הזה קיבלנו גם בפוסט עצמו, אני קיבלתי גם בפוסט עצמו וגם לחשבון האישי שלי, את ההודעה הזאת. עכשיו, קיבלתי כבר לא מעט הודעות בחיים שלי, כן, ואני מודע לעובדה שאני צריך להתמודד עם הדברים האלה, אבל כשאני קראתי את ההודעה הזאת, אני חייב לספר לכם שהלב שלי נשבר. זה כל כך פגע בי, וממש ריסק אותי, וכל כך גרם לי לתחושה של מה קורה פה, מה עשיתי? מה עשיתי שמישהו כותב לי דבר כזה? ואני רק יכול לדמיין שאם אני קיבלתי הודעה כזאת, ואם אני הרגשתי ככה, מה קורה עם אנשים אחרים? אז גם אם לא יצא שום דבר מהיום הזה או מהקונגרס הזה, כמובן שייצאו, כן? אבל אם יש משהו אחד, שאני יכול לבקש מכולכם, זה בבקשה, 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 בואו נרגע. בואו נרגע ונוריד את השיח, אוקיי? כי מה שקורה פה ברשת נהיה מאוד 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 קיצוני. ואני בטוח שאם נחזור להיות יותר רגועים, אוקיי? אז הכל יהיה יותר קל, הכל יהיה יותר סביר, ואנשים, באמת, כל דבר הופך למלחמה. פשוט כל דבר הופך למלחמה. אז זו הבקשה שלי מכם. תודה.